יש שואלים אותי, הרב, איך אתה יודע שאלוקים זה אמיתי? שהתורה זה דבר אמיתי? ואני אומר להם, זה ברור. תפתחו למשל את ספר בראשית, תקראו אותו. מתחילה ועד סוף. ותראו שכל הספר מדבר במקומות רבים על כך שהאבות והאימהות נלחמו בניצול מיני של עריצים שהיו בתקופה ההיא, פרעה, אבימלך, סדום, שכם, בני האלוהים בדור המבול. כל הספר עוסק בזה. והספר הזה גם אומר שהתפקיד של האבות הוא להביא ברכה לכל העולם, ונברכו בך כל משפחות האדמה. אז זה היה לפני 4,000 שנה, שהעולם היה עולם של ניצול ושיעבוד, ובאים האבות ואומרים, יש לנו יעד להביא לכל האנושות תיקון בתחום הזה, שלא יהיה ניצול כזה גדול. והנה, אנחנו היום, אחרי 4,000 שנה, רואים שהם הצליחו להביא ברכה לאנושות. היום שום עריץ לא יעיז דבר כזה לעשות, כמו שהיה בספר בראשית. זה דבר ספר שמות. ספר שמות עוסק במלחמה בבית עבדים, בעריצים של בית עבדים, שמשעבדים את האחרים בשביל לבנות לעצמם מבנה פאר, לכבודם, למעלתם. וכנגד זה, עם ישראל מתמודד ואומר, לא, צדק, משפט, אמת. וכמו שאמרנו, תפקיד עם ישראל להביא ברכה לעולם כולו. ואותה מלחמה שמתחילה אז בעריצות פרעה ובית העבדים, נושאת פרי. והיום בעולם, ברובה הגדול, הוא לא בעריצות. ממש פלא לראות איך אותם אתגרים שהתורה הציבה אז, מימי קדם, מתממשים היום. אנחנו יכולים לחיות ולראות בעינינו. איך התורה אומרת שעם ישראל נאבק באלילות. והנה, אחרי 4,000 שנה, ונברחו בך כל משפחות האדמה, העולם נפתלה. זה לא מדהים? אפשר להביא עוד עשרות, מאות דוגמאות כאלה. אבל אלה שלושה מובהקים, שכל אחד יכול לפתוח את עיניים ולראות, תשווה את מה שכתוב בתורה, בנביאים, בכתובים, למה שקורה בימינו, אתה רואה איך התורה פועלת. מדהים.